אשת חיל ממצא ורחוק מפניני מי. אמא שלי היא באמת אשת חיל. כשאבא נפטר היא יכלה להתפרק, היא יכלה לגור מהמיטה. הכי קשה זה השבת. במקום ארוחות מלאות השולחן פשוט ריק. אנחנו לא כועסים, אנחנו רואים כמה אמא מנסה, אבל זה כל כך קשה שחוץ מגעגוע בלב גם רעב בבטן. אבל אתם יודעים מה? אנחנו לא יודעים שהשבת אצלם כל כך כואבת. לכן כל כך חשוב המיזם שמאירים לחיים, שמחלק מדי שבת ארוחות חמות ומפנקות ליתומים ואלמנות. ביום הכי חשוב בשבוע שמראה ליתומים ולאלמנות שהם לא לבד. דווקא השנה שיש כל כך הרבה אלמנות ויתומים חדשים, בואו לא נשאיר אותם לבד בשבת. בואו לא נשאיר אותם עם חור בלב וחור בבטן. בשעה